את טריו הפטופים של משפחת אלייב, נדמה לי שאין צורך להציג בפני הקהל הישראלי. הם נחתו כאן ב-14 בינואר 1991, 48 שעות לפני שנחת כאן הסקאד הראשון. אבל לפני כן, הטריו הזה הספיק להופיע ב-93 מדינות ברחבי העולם, ומתוך זה 8 פעמים באולם היוקרתי של פריז, אולימפיה. אבל כאן הקהל הישראלי כבר מכיר אותם, הם הופיעו בפסטיבל ערד, פסטיבל כרמיאל, והם משתלבים יפה מאוד כישראלים אמיתיים. טריו אלייב. האורח האחרון בתוכניתנו הוא הרב הראשי לישראל, הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו. אני שמח לארח אותך בתוכניתנו, כבוד הרב, לציון 100 שנה לייסוד שכונת הבוכרים. אני יודע שאתה יליד העיר העתיקה, אבל אני גם יודע שאתה גדלת בשכונת הבוכרים, נכון. והכרת את הפן הדתי והמסורתי, והייתי מאוד רוצה שתספר לנו קצת על הצד הזה של השכונה. איך היו נראים ימי החג? איך הייתה נראית המשפחה הבוכרית? זה נכון שאני גדלתי בשכונת הבוכרים, שקוראים לה רחובות הבוכרים. הבתים בבית ישראל ומאה שערים היו בתים קטנים, הרחובות היו צרים. כשבאו הבוכרים, באו לשכונת הבוכרים, קראו את רחובות הבוכרים כי הבתים היו רחבים, החצרות היו רחבים והרחובות היו רחבים. אני קשור לשכונה מקטנותי וגם עכשיו. כתפקידי כראשון לציון, אני חייב להזכיר שהראשון לציון, הגאון הרב רבי יעקב מאיר, הרב ראשי לישראל, נכון. הוא היה מאלה שנסע לבוכרה, ומהיוזמים שתהיה עלייה מבוכרה לארץ. ואפילו מיוזמי הקמת שכונת הבוכרים. והוא היה מהגורמים לכך, היוזמים שהיו משפחות יקרות בשכונה. משפחת מוסיו, משפחת צופיו, משפחת גליבוב. כן. הם היו משפחות שהיו מכניסים אורחים. לא היה מקרה של אורח שהיה בא והיה חסר לו מה לאכול. אם זה בליל
פסח, ליל הסדר, כל העניים שבשכונות האחרות היו באות לשכונות הבוכרים ויודעים שיש להם בית שמקבלים אותם בעין רחבה ובלב נדיבה. בערב שבת, היום מכירים את שכונת הבוכרי ויש בתים קדימה לפני כן. בשכונת הבוכרים בקצה היה בתי קנדינוף. נכון. בליל שבת קודש, כלומר בערב שבת, היו מתפללים מנחה, והיו יוצאים כל הזקנים, כל הרבנים של העדה הבוכרית, עם המקובלים בראשותו של הרב רבי יעקב מונסי, המקובל האלוקי, היו יוצאים לעשות קבלת שבת בשדה. אז תשימו לב, בתי קנדינוף שהיינו נמצאים היום באמצע רחוב דוד, זה היה קצה השכונה, אחרי זה מדבר. שם קרוב לשם, לבתי קנדינוף, היה גם ביתו של סבי. זה היה ביתו של סבך, נכון, בתי אשרוף. אשרוף. כן. והיה גאון הרב רבי משה פילוסוף, ומולה אברהם אמינוף, ומולה חזקיה קטנוף, מולה חזקיה רבין, מולה משה יצחקוף, שאת כולם הכרנו אותם. כבוד הרב, מה היה מקומו של ראש המשפחה במשפחה הבוכרית? היה לו מקום מיוחד? ראש המשפחה היה מלך. מלך. האבא, כן. היו כולם שומעים בקולו. לא היה צריך לתת פקודות. לא, הנשים שמעו בקול האבא בלי פקודות, הילדים כיבדו את האבא בלי פקודות, הכבד אביך ותמך, זה היה נפלא. בן לא העז להסתכל בעיניים, עין בעין באביו. היה משפיל את עיניו, אבא אמר, אבא אמר, אמא אמרה, אמא אמרה. זה היה כבוד גדול. והאבות לא ניצלו את זה. הם גם כן כיבדו את בניהם. הם לא נטלו את עולם עליהם. היה יהודי שהיה כדאי להזכיר אותו לשבח. יהודי בשם יעקובוב. הוא היה שמש. כן. היהודי הזה בחורף, בתקופת השובבים, היה צם ממוצאי שבת עד ליל שבת. כל הזמן. ראשון, שני, שלישי, עוד היה ממשיך לחלק תה לרבנים. איזה סיפור מופלא. משלישי והלאה היה שוכב במיטה, וביום שישי אחר הצהריים כולם היו באים לקבל ממנו ברכות, אפילו הרבנים שאותם היה משתמש כל השנה כולה. שבוע שלם היה צם, וזה היה דבר נדיר והיה דבר פלא. כבוד הרב, אני מודה לך. ולסיום תוכניתנו נחזיר את הבמה ללהקת השגרירים, להקת הבוכרים הצברים, בהנהלתו של יעקב אליעזרוב, ובהשתתפות ביתו אורנית ואחיו יצחק, וכמובן האומנית הוותיקה, הרקדנית בת הגבורות, הלא היא אימם של השגרירים, ביבי ברכה אליעזרוב. בהזדמנות זאת אני רוצה להודות לכל אלה שעזרו לנו לעשות את התוכנית, ולכם הצופים בבית, שבוע טוב.